שלום, וברוכים הבאים לעידן דקל. שלום, אני עידן דקל, וברוכים הבאים לערן אבירם. אהלן, מה נשמע? סבבה, מה אנחנו עושים היום, ערן? היום באנו שאני אדגים לכם את Warhammer Total War, שזה Warhammer Total War, Total Warhammer בעצם. Total Warhammer. זה השם שכולם יודעים שהיה צריך להיות המשחק, אבל... רשמית הוא לא נקרא. הוא לא נקרא ככה, מאוד מוזר. אני לא, אין לי תשובות. אנחנו צופים כרגע ב... קטע מתוך אמצע מערכה, כי אמרתי לעצמי להתחיל מערכה חדשה, זה קצת בהתחלה איתי וזה. חכו, יש לי מה להגיד על הטוטוריאל, רגע. אבל בואו נתחיל באיזה בייס, כי אני חושב שזה חשוב. שאנשים ידעו, אני בימי חיי לא שיחקתי Warhammer. אני לא ראיתי את זה משוחק. אני... סליחה, Total War, לא שיחקתי Total War. אבל טחנתי Warhammer. לא משחק המיניאטורות, אבל את המשחק תפקידים. אני ממש אוהב את העולם של Warhammer. ואני לכן ביקשתי ברגע שאפשר היה לעשות ביקורת על Total War Warhammer. לכו תקראו אותה, אבל אם אתם לא, אז בואו תישארו איתנו כאן. יפה מאוד. אני פה רק בתור סוג של צופה ומדובב, מדבב משהו. מעולם לא שיחקתי Total War, מעולם לא שיחקתי Warhammer. אני לא כך יודע מה זה משחקי מחשב למעשה. וואלה. שמעתי שעושים עם מחשב דברים שהוא לא, שהם לא אינטרנט, אבל מעולם לא יצא לי להתנסות בזה. זה לא לגמרי נכון, כמו שאמרתי. לא מדויק כלי. לא הכי מדויק. לא. למשל, אם אתם רוצים לדעת עוד עלינו, gamepad.co.il, לדעתי. GamePod למעשה. לא, GamePod זה הפודקאסט. סליחה, אתה צודק. GamePad זה האתר. לא, או בפייסבוק, גם כן אפשר לחפש GamePad. נכון, ואנחנו יש לנו גם חשבונות בטוויטר, ויש לנו... מסכי טעינה. מלא מה. מסך מלא, מסביב, בכל עבר, אפשר לראות מסך טעינה. יש לנו גם חשבון ביוטיוב, שעליו אנחנו מעלים את כל הווידאוים, כמו גם את הווידאו הזה שאתה ממש צופים בו ברגע זה. עכשיו, שמת לב שאנחנו מעבירים את הזמן על בזמן הטעינה, כן? אני רואה את זה. אתה רואה כמה זמן זה לוקח? טיפה יותר מדי. אז תאר לעצמך שככה זה כל קרב? אוי אוי. ובסוף כל קרב? לא נכון. כן. וזה עדיין ממשיך. אנחנו לא כאילו התחלתי לדבר על הטעינה, ואנחנו עדיין צופים. נכון, עדיין מסתכלים על המסך של הטעינה. עבר. רגע, יש משהו, אוקיי. כן, כן. אז ככה. טוב. כעת אנחנו מסתכלים, אבל אנחנו נדלג על זה, סטארט דיפלוימנט. כן. אנחנו מסתכלים כרגע על שלב הדיפלוימנט, שזה קטע מאוד נחמד. אם לא שיחקתם אף פעם Total War, אז אני אסביר את זה בקצרה. אם שיחקתם Total War, אין לי שמץ של מושג מה ההבדל בדיפלוימנטים קודמים, אני פשוט לא יודע על זה כלום. אז ככה. הנה היחידות שלנו. זה די מגניב. בכוונה לקחתי חלק מאמצע המשחק, כי אתה רואה מלא יחידות. זה נראה טוב. זה נראה טוב. זה נראה כמו צבא. זה מרשים. כן. לגמרי, בדיוק. וכשאתה נכנס לדרגות קטנות כאלה, כשאתה נכנס ממש בקטנה, אתה ממש יכול לראות אותם ואתה שומע אותם? אני לא שומע. אתה לא שומע אותם. זהו, אני לא שומע. אבל בבייז אתם שומעים אותם צועקים. והנה חיילים אחרים, שזה רלוונטי. והנה מורטר, הסיג' ארטילרי. איזה מגניב, איזה חמודים הם. יפה מאוד. זה אדיר. וכאן, כן. כמו שאפשר לזאת, מיד יחידות מיוחדות. מחשף, ספציפי מאוד. תראה את רמת האיתורים. הנחשים שיש להם מסביב לראש וזה, והקוסם האולטרה מטורף הזה שבו מנהיג את הצבא שלנו. בקיצור, זה נראה טוב מלמטה. איזה יופי. זה נראה ממש טוב מלמטה. אבל רוב הזמן אתה רואה את זה ככה. עכשיו, זאת הבעיה העיקרית, אני חושב, עם הקרבות. או שסקייפ הפסיק לעבוד. ואנחנו נצטרך לקטוע את זה, ולהמשיך את זה מיד, אחרי שסקייפ יחזור. קורה, עוד... חזרנו, השבתי את הסקייפ לאחר שקרס. תחזור, אם אפשר לבקש, לעשות סקרין שיירינג, כי כרגע אתה מאוד יפה. אין לך סקרין שיירינג, בסדר גמור, אז אני רוצה להגיד את זה, כן, אני אומר שזה הגיוני, בבקשה. נהדר. אוקיי. אנחנו יודעים שאני לא יודע מה ההבדל בין המשחק הזה לבין Total Wars אחרים. כן. אתה יכול קצת לספר על איך הוא מביא את העולם של Warhammer לכאן? אז דבר ראשון, ראית את הפרטים? ראיתי. אז ככה, זה אחד הדברים. ויותר מזה, זה מאוד ספציפי. עוד רגע אנחנו גם נתחיל בקרב ואני אראה לך את הפרטים את עצמה. אבל בוא תראה איך הוא לא מציג את העולם של Warhammer, וזה מאוד מציג לי גם כן בקרבות. תראה כמה הכל שטוח ורק. לגמרי. חוץ מברקע. ברקע יש הרקע. הרקע מגניב, כן, יופי. ותראה מאחורה, כאן, באזור שבו לא נלחם, יש בתים מגניבים. אוקיי. אבל לא נלחם בהם. תראה איזה פרטים, תראה איזה יופי. חמוד. איזה מגניב היה יכול להיות להילחם ביניהם וזה. אבל לא, אנחנו על פניהם. עכשיו, זה לא שזה הכל ריק וחסר ערך. למשל, פה איזה מין ביצה כזאת של הוואטר, אז קשה יותר ללכת בהם, בסדר. יש משמעות לאזורים מיוערים, בסדר. מקומות יותר גבוהים ויותר נמוכים, אפילו בקטנה, אפילו מפה קשה קצת לראות, אבל יש מקומות קצת יותר גבוהים, קצת...
בדרך כלל זה קצת המובלט. בסדר, אבל בגדול, רוב הקרבות... כן, בגדול זה פשוט שטוח. פשוט שטוח, כן. כן. יש מקומו קצת שונים, אבל לא הרבה. טוב, בוא נפרוס קצת כדי לראות איך זה עובד. אנחנו יכולים לפרוס רק בתוך האזור הצהוב, אלא אם יש לנו את היחידות האלה שהן Outriders. מיסל קבלריז, שאותם אפשר לשים פחות או יותר איפה שבא לך באזור הביניים, והן מעולות בשביל סקאוטינג. כי אחד מהדברים הוא שאתה לא יודע איך הצבא היריב עומד לפרוס, וזה כן רלוונטי, וזה נחמד, זה נחמד. זה בגדול הצבא שמורכב, ובכן, חוברי Total War בטח מאוד יחסו עליי, אבל בגדול מורכב רק משלושה סוגים של יחידות. יש את ארטילריה מאחורה, שהטווח שלהם הוא עצבני ממש, כמו שאתה רואה את הקשת שלהם עד לשם. אגב, אם לוחצים ספייס אפשר לראות הקשתות של כולם וכל הנתונים, זה נחמד. ואת הארטילריה אני אשאיר איפשהי, כי הם פשוט ייכנסו לתוך הטווח שלי אותו. יש את החרבות, סורדמנים, שהם חמודים, וזה תמיד כיף לשים מאחוריהם קשתים, ואז הם כולם מסתובבים ביחד. ויש את החבר'ה המאוד מהירים, חבר'ה רכובים על סוסים, או במקרה של... טוב, אנחנו נלחם נגד אלמתים עוד רגע, אבל אורקים נלחמים על גבי זאבים ענקיים, דברים שכאלה. זה אגב ממש מגניב, ההבדלים בין הגזעים מאוד בולטים. לגמדים למשל אין שום צעיר רכיבה והם כולם מאוד מאוד איטיים. וואלה. לטוב ולרע. אבל הקטע הזה שיש רוכבים למשל, מעודד אותי לשים לב איפה אני שם את הספירמנים שלי, כי ספירמנים טובים נגד הסתערויות. Okay. אז אני ארצה למשל להגן על הקשתים, זה כאילו ברור מאליו, לשים קשתים מאחורי... ברור. זה א' ב'. ספירמן! אני נניח שזה הקשר למה שקרה במשחק עכשיו, כי מבחינתי אני לא שומע מה קורה שם. הם כולם רואים ספירמן! וואו, נדר. פוסיגמו! אני אדבב לך, בסדר? לא, תודה, תודה. זה לא בדיוק וורקאפט 2, אבל זה... זה לא בדיוק וורקאפט 2. עכשיו, אני כאן אקדם קצת את המורטרס. היחידות האלה, אתה רואה את המעגל הכחול סביבן? אני רואה, כן. זה מעגל החיבה והאהבה? זה מעגל הנאמנות. כל יחידה אחרת שנמצאות בתוך המעגל הזה, הנאמנות שלה יותר גבוהה. וזה ממש חשוב, כי המורל הוא מה שקובע עם קרבות, אם תנצח או תפסיד. ולכם אני גם אפזר את החבר'ה שלי בשני מקומות שונים, כדי שיסתובבו איתם. אתה יכול ל... האם מורל הוא... הכי טוב בעולם? הוא מצטבר? לא. כלומר, אם... כן, כלומר, שתי הכי רצו ביחד. הפס הלבן זה המורל, זה הלידרשיפ. אוקיי, הבנתי. והוא יותר חשוב מהפס הירוק, שזה הבריאות. הפס הצהוב דרך אגב, כתום, whatever, זה הכמות החמושת שיש לך, ובקרבות מאוד ארוכים זה זה. אבל בוא נתחיל את הקרב, ועוד רגע תראה במה אנחנו נלחמים, צבאות האלמתים הבלתי פוסקים. יאללה, בכיף. בלתי פוסקים. אלוהים מדברים. כן, יש הרבה מאוד מהם. ראוי לציין שאת הקרב הזה אני מתחיל עם חסרון מאוד גדול. מלכתחילה, יחידות שלי פצועות וכל הדברים האלה. ארטילריה, שלח ארטילריה. כן, בגדול יחידות מתחילות להתקיף אוטומטית כשדברים נמצאים בטווח. אבל זה אף פעם לא רע להגיד להן, תראה מה קורה כאן. אלוהים אדירים, תגיד, אפשר להרוג אלמתים? כן, אבל זה קשה. זה כמו שאתה מנסה, זה קשה, כי הם לא כל כך מפסיקים. להם אין מורל. לאלמתים אין מורל, הם פשוט... פשוט הולכים. הם פשוט פותחים לך את הפאקינג תחת. אלוהים. שאני... זה... בישרות, כן. לא להגיד מילים להפות, יש אולי ילדים שצופים. אולי ילדים צופים. תקפת מהצד, יאו. כן, אני שולח את האנשים מהצד. עכשיו, זה רלוונטי, כי פלנקינג זה דבר רלוונטי, זה משהו שמורגש באיזשהם בונוסים. עכשיו, אני לא אגיד מה הם הבונוסים, כי אין לי שמץ של מושג, כמו שעוד רגע אני אתכונן. תראה את המורטר, המורטר עף! יואו, זה עף! ועוד רגע אחד המורטר נוחת. יש, אפשר לראות אותם בזום קצת גדול, לראות את ה... כן, בטח, עוד שנייה אני רואה אותם מתפוצצים. היי, יותר בשביל זה יש... נראה גם את השלדים. כן, מגנים מורמים ככה למעלה חמודים שכאלה. וכל האבק סביבם, הם הולכים ומתפוררים. במקום מורל הם הולכים ומתפוררים. אשכרה, אוקיי. כן, כן, והנה המנהיג שלהם, מנפרד וון קסטריה, שבאותו אופן כדאי... תראה אותם מתפוצצים, אפילו כל עבר, תעופו, ועדיין נשארו הרבה מאוד מהם, כן? זה בעיה הקטע הזה. טיפה מפין. כן, טיפה בעיה. כן. קדימה חברים, להתקיף! עכשיו... הנה, התחילו הקשתות, יפה, חלה טובה. עכשיו, דאבל קליק אומר הסתערות, והסתערות זה ממש משהו חשוב במשחק הזה. אוקיי. משום מה. אוי, כדאי להגיד... אני מניח שיש פה friendly fire. כן, כן, כדאי להגיד למורטר להפסיק להתקיף דווקא את הקבוצה הזאת. בדיוק, כן. מתוך כל הקבוצות אולי לא כדאי את אלה. אולי לא אותם דווקא ספציפית. הנה, שכחתי מהחבר'ה כאן והם באו להתנפל לי על הקשתים. אוי, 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 אוי. זה די חבל.
כן, כן. זה קצת בעיה. בסדר, בוא בינתיים, בזמן שאנשי נסגרים על עצמם, ובעיקר אלפי העל מתים צובעים עלינו וגומרים אותנו לחתיכות, זה ממש. בוא נתחיל להשתמש בכוחות מיוחדים, כי יש לי כאן שני קוסמים. שני היחידות המיוחדות שלי שתיהן קוסמים, ובוא נתחיל עם דווקא בלטזר, כי עוד שנייה הוא מת. ממש מת הוא הספיק להטיל את הלחש, ונגמר לו המורל. וברח, אוקיי. מסתובב ובורח. אתה רואה למטה את כל האפורים? זה החבר'ה שנגמר להם המורל. עכשיו, אחרי שהם בורחים קצת, המורל חוזר. אז יש להם כמה רגעים להתאושש, וזה סבבה. זה כאילו כמו בריאות בכל משחק אחר. זה, כן, חוץ מזה שיש גם בריאות. כן, זהו, אני עושה כמו בריאות במשחק אחר. אבל כן, יש... זה מוזר לי שהיחידה שמעניקה מורל... אני יודע, אני יודע, אבל הנה, וגם הקוסם שלי מת, בגלל שהאפור שלהם כל כך חזק, אני לא הספקתי להטיל לחשים, והוא הספיק להטיל מטה. אומייגאד, יואו, זה של הנזגול, זה מה שקורה כאן. זה של הנזגול, כן. פחות או יותר כאילו עומד ביניהם ותופס אותם. ממש! יואו, זה לא, זה סאורון, זה כבר יותר מהנזגול. זה סאורון. ככה אבל זה גיבורים באופן כללי במשחק הזה, גיבורים באופן כללי הם מאוד מסוכנים. אוקיי. אתה רואה אגב את הקבוצות האלה, זה החבר'ה שהצלחתי להסיק מקודם עם האוטריידרס בצד ימין. אז תראה איפה האוטריידרס אחרי שפחות או נשחטו. אוקיי, הם לא רוצים אולי נגיד לעזור לחברים שלהם? אז זהו, הם ברחו. הם ברחו! וזה משהו שצריך חשוב מאוד לשים לב אליו. כשאנשים ברוחים, הם מתאוששים אחרי כמה זמן, כמו אלה ששם, האוטריידרס ששם. אבל אם לא תגיד להם לחזור, אז הם לא יחזרו. כן, כן. יאו, צריך להיות מאוד... כן, אתה צריך להיות מאוד ויג'ילנט. מאוד. בלטזר, קוסמנו הדגול חזר. בוא נטיל את גהנה'ס גולדן האונדס. טוב. לחש מאוד חזק, אבל בלתי נשלט. הוא מזמן כלבי אש כאלה מהאדמה, שמתפרצים לכל עבר, אבל אתה לא שולט לאיזה כיוון ועד כמה זמן. כלומר, עדיף שלא יהיו יחידות שלך בסביבה. כן, כן, כן. וזה מאוד נחמד, וזה מאוד נחמד. אתה רואה את המדד למעלה דרך אגב? אני רואה אותו, כן. אוקיי, אתה לא במצב הכי טוב. לא, לא, יפה, אני רואה שהבנת שהצהוב זה אני, כן? נכון, זה בדיוק מה שקורה, הצהוב זה אני. העניין הוא כזה, המדד בא לייצא, וואו, טוב, נגמרנו. זה היה מהיר ומיידי. זה היה מהיר מאוד. איך זה קרה? You've been roundly beaten. Carrion eaters already pick at your fallen. Their shame is on you. אוי אוי אוי. איך זה קרה? אז זה הקרב שלא יצטרך להיכנס מלכתחילה, אבל לא משנה. כמו שאתה רואה, בסוף הקרב, כמעט תמיד יש מלא שורדים. אתה רואה את כל החבר'ה בצד שמאל. כל אלה זה השורדים שלי. כן. יחידות שאומנם אולי יש מעט יותר אנשים בהן, אבל היחידות עצמן שרדו. כן. וזה אני... מאוד מאוד נפוץ, כי קרבות נגברים בכך שהיריב בורח. שזה okay. די נחמד, כי זה אומר שחלק חשוב מהמשחק אחר כך, זה לגבש מחדש לצבא שלך, מה שלוקח כמה סיבובי, סיבובי אסטרטגיה. ופתורטת יכול להגיד להם להתחבר, לקחת שתי יחידות ולחבר אותן ביחד ליחידה גדולה יותר, אם אתה רואה שצבא מגיע. אבל... סיבובי אסטרטגיה? אז בוא נדבר שנייה על סיבובי אסטרטגיה. עכשיו, כאילו, זה עובר לזה ברגע שהקרב יסתיים, תהינה לוקחת מלא זמן, תהינה לוקחת מלא זמן. זה סגווי נחמד. הקטע של האסטרטגיה מאוד הפתיע אותי, כי לא ידעתי שיש את זה בטוטל וור בכלל. אני חשבתי שטוטל וור זה משחק שבו יש מלא קרבות טקטיים מהסוג שהרגע ראינו. כן. כי זה באמת מה שכל המסכים... זה מה שרואים. זה מה שרואה, כן, אתה רואה קבוצות, צבאות אדירים מלחמת אחד נגד השני, וזהו. אבל עיקרו של המשחק הוא הפן האסטרטגי. עיקרו של המשחק הוא הפן האסטרטגי. נשמע לך במה שיקר לי. ויותר מזה, לעתים די קרובות תמצא את עצמך עושה אוטו-באטל. כן, אתה לא רוצה בכלל, אין לך זין. כי זה קרב מאוד פשוט, או קרב מאוד מהיר, או קרב לא מאוד חשוב. הבנתי. ואז אתה תעשה את האוטו, ואז כאילו, אז גם... גנבו לי חפצים קסומים, אבל, כן. צבלים. זה עוד השלכה די בעייתית, כפי שארחיב עליה עוד רגע. הנה המפה של העולם. עכשיו, זה מפה, שנייה, קודם כל, כל האחרים צריכים לעשות את התור שלהם, הוא התקיף אותי בתורו שלו, ולכן כל העסק הזה. כל האחרים עושות את התורות שלהם, זה מה שרץ למעלה. והמפה הזאת היא משגעת לי את הישבנים, כי זה העולם של וורהמר שאני מאוד אוהב. זה מגניב אותי, אז לי מאוד כיף לראות אותו. אוקיי, כלומר, כן, זה עולם קנוני, ואתה לגמרי רואה את... קנוני, אני מזהה את כל השמות של המקומות. איזה יופי. כן, סטולן, המסכה, The Terrifying Mask of E. Never look upon the Terrifying Mask of E, you don't know what you might see. כמו כן, פושטים עליי,
יש ריבליון עוד רגע, נגיע גם לזה. וקיבלתי משימה, זה קורה לא מעט. משימות נותנות לך משהו לעשות, זאת אומרת, לדעת מה אתה רוצה לעשות במשחק, וזה קורה לא מעט. למשל, במקרה הזה, בגלל שהבחור הרגע פתח לי את הצורה, קיבלתי משימה חדשה שאומרת, פתח לו את הצורה בחזרה. יש לי 6 תורות לעשות את זה, אם אני אספיק, אני אקבל לידרשיפ למשך 4 תורות, ידה ידה ידה. לא רע? לא רע, לא רע. המשימה הראשית היא לכבוש מקסימום מהעולם, כל הדברים שכאלה, בסדר, לא חשוב. שזה זהה בין כל הגזעים בגדול. הנה העולם, אני אעבור עליו קצת שמאלה, ימינה, שתראו שיש די הרבה ממנו. למעשה יש כל כך הרבה ממנו, שאם אני אתרחק עוד אחורה, הנה המפה האסטרטגית. די, לא נכון. כן. יש די הרבה עולם. לא, כן. כן. וכל רגע, כל משהו grayed out, הוא גם לא קיים במשחק, או שאתה עוד לא הגעת אליו? לא, לא, עוד לא הגעתי אליו, אבל העולם הוא בגודל, הוא מאוד יפה. הוא יפה. אני אף פעם אשמש במפה אסטרטגית מאוד גדולה, בין היתר כי אין בה ממש צורך, זה מאוד מהיר ונוח לעבור על פני דברים בעולם עצמו. הנה אלטדורף, בירת האימפריה! כל מה שאתה רואה מולך זה האימפריה האנושית המופלאה, ועוד הרבה מהם. אתה תמיד משחק את האימפריה האנושית? לא, זה תלוי באיזה גז אתה מתחיל. והגזעים מאוד שונים זה מזה. האימפריה האנושית היא הכי בסיסית, סטנדרטית. שכזה? כמו תמיד, כמו בכל משחק אסטרטגיה איפה. אבל זה לא גם נכון להגיד את זה כאן, כי אין באמת סטנדרטי. Mm-hmm. יש לה את הדברים שלה, למשל, סתם בתור דוגמה, עץ הטכנולוגיות שלה הוא ייחודי לה. כי ככה זה לגבי כולם. הנה עץ טכנולוגיות. כן, אוקיי. אבל באמת, כמו שאתה אומר, כלומר, לכל גזע יש עץ טכנולוגיות ייחודי. אבל הוא אחר באופן דרסטי אחר. הוא לא אחר קצת אחר. אוקיי. הוא אחר בנוי שונה, מתנהג אחרת, משפיע באופן אחר על המשחק. עוד רגע נדבר על זה של... אתה יודע מה, בוא ניקח דוגמה על זה של הגמדים. ואם מדברים על גמדים, חייבים להראות קצת את ארצות הגמדים, שהן כאן, ואתה רואה שיש גולגלות ענקיות על הערים. וואי, אלוהים הנראים. אוקיי, עכשיו אני רואה, כן. כי וורהמר. גולגלות ענקיות על הערים, והנה... That's a thing. והנה... מוריה. משהו כזה, זאת אומרת, הגמדים בונים בניינים גמדיים בארצותיהם הגמדיות של קרז, אז קרז. ככה הגמדים זה דברים שלהם. עץ הטכנולוגיה של גמדים הוא משהו כמו 8,000 טריליון טכנולוגיות. כאילו פה זה תלוי בבניינים. אתה רואה למשל, כדי שאני אוכל לחקור את הטכנולוגיות האלה, אני צריך לבנות רלי פילד איפשהו. כדי שאני אוכל לחקור את הטכנולוגיות האלה, אני צריך לבנות בלקסמית איפשהו. כן, מאוד מאוד מזכיר את העולמות של... וורקראפט. כן, ווסטפילד, כן. הגמדים יכולים לחקור הכל, אבל יש להם עץ שהוא פחות או יותר כל המסך, מתחילים בעצם שמאל ומתקדמים ימינה, ויש משהו כמו 100 טכנולוגיות. וכל אחת מובילה לבא ומובילה לבא ומובילה לבא. אבל מה? מה הקטע? ומה באחת הבעיות הגדולות במשחק הזה בעיניי? כל הטכנולוגיות, כמו גם רוב החפצים הקסומים, ושאר הדברים שעוד רגע אני אציג, נותנות מעט מאוד. לדוגמה, אוקיי, הנה ניקח את ה-State Troop Musicians. Regimental Musician beats out regular tattoo to aid marching, even spreading units along when matter quickens. נותן פלוס 5% ל-Empire Infantry Units. פלוס 5% מהירות. סבבה? סבבה. נחמד? נשמע. רלוונטי בימי חייך 5%? לא. לא כל כך. אוקיי. לא, בוא נגיד שזה מאוד רלוונטי. לא, אין לי מושג. כלומר, אני אמין לך שזה לא. זה 5%. זה 5% לפחות אתה יודע מה זה אומר. נכון. אבל מה זה פלוס 5 לידרשיפ? אני לא יודע. אני גם לא יודע. אוקיי. כי למרות ששיחקתי משחק כזה לא מעט, ולמרות שעברתי את הטוטוריאל, אני לא יודע מה זה 5% לידרשיפ. כי המשחק לא הסביר לי מעולם. אוי גלוי, אני אסתכח, בוא ניקח דוגמה את אחת מהיחידות שלי. ברגע שנמצא אחת שלא מתה. שוורצהפן! בוא נסתכל על אמפרר קארל פרנץ וכל היחידות שלו. הנה, בוא נסתכל, בצד שמאל אתה יכול לראות את הנתונים. מה זה ארמור 30? זה הרבה? לידרשיפ 70? זה הרבה? אני לא יודע. אבל אני יודע עכשיו, אתה אומר פלוס 5. מלי הטק מול מלי דיפנס. מה זה אומר? אני צריך הרבה משניהם, את זה אני מבין. מה אופן סטרנקט לעומתם? אין לי שמץ של מושג אף אחד מהדברים האלה. אוקיי, הטוטוריאל לא מסביר את זה? הטוטוריאל לא מסביר את זה. אוקיי, אז אולי רק עניין של... זה משגע אותי. אתה יודע את המדדים המקבילים של האויבים שלך? כן, אבל אני לא יודע מה זה אומר. אוקיי, אבל אתה יכול לדעת שזה... אבל בוא נסתכל, אבל אני... כן, כן, אבל מבחינת מה אני רוצה להשיג ולעשות. הנה למשל עץ המיומנויות של קארל פרנץ, קיסר האימפריה.
כל מנהיג צבא יש לו עץ מיומנויות, כמו כאן. ועץ מיומנויות בגדול תמיד מתחלק באמת למיומנויות בקרב, שזה הפס העליון. זה משפר את השריון שלו, זה משפר את ההתקפה שלו. האמצעי זה ה-inspiring presence, כל מה שקשור ל-leadership ולחברים שלי. למשל, hold the line זה יכולת שמאפשרת, אתה רואה מלא טקסט, אבל מה שרלוונטי זה רק מה שהכי למטה. פלוס 100% charge resistance. נשמע הרבה. אני לא יודע מה זה אומר. אתה לא יודע. אני לא מבין מה זה charge resistance. אוקיי. והכי הכי למטה זה עץ ההשפעה במפה האסטרטגית. זאת אומרת, כל מה שכאן רלוונטי למפה האסטרטגית. עכשיו, האם למשל אני רוצה להוסיף לו פלוס 3 ארמור? או שאני רוצה להוסיף לו פלוס 4 מליאטק? אז אתה לא שרק את המשחק מעולם ואתה לא יודע, וגם אני לא יודע. נכון, אוקיי. כאילו, האם זה הרבה? פלוס 3? אני יכול לעשות 3 פעמים. האם שווה לי לעשות 3? הבא זה פלוס 8 ואחר כך זה פלוס 15. אוקיי. זה נשמע לא מעט. אבל אני קשה לי נורא להעריך. עכשיו, זה יותר גרוע מזה, כי תסתכל על כל הציוד והדברים שהוא יכול להשיג. הנה וופן שנותן לו פלוס 4% צ'ארג' בונוס ופלוס 2 מליאטק. לא נשמע שוס. זה לא נשמע שוס. כן. אבל בוא נגיד שאני רוצה להפוך אותו לקפאפיסט מטורף, אוקיי? אז אני מבין שאני רוצה, הוא יהיה הכי מעולה בלהתקיף מקרוב. אז אני צריך שגם הוופן שלו ישדרג את זה כמה שאפשר, גם הטליסמן אם אני יכול, וגם כל הפולוורס והבנרס, שלא חסרים מהם כשצוברים לאורך המשחק, כמויות ענק שלה. אוקיי. מלא שיט, בלי הפסקה אתה צובר. והוא מקבל אמבוש דיפנס צ'אנס פלוס 10%. עכשיו, אמבוש זה יופי של טקטיקה במפה האסטרטגית, אבל אני באמת אתן לו פלוס 10%, וכאילו, אני אחליף לבחור הזה מבחור אחר אם אני רוצה שהוא יעשה אמבוש? לא. המיקרו-מנג'מנט שנדרש ממני כדי להגיע למשהו אפקטיבי, הוא לא יאמן. אז פשוט לא אכפת לי. אני פשוט נותן להם לשמור את כל מה שיש להם. ולא עושה איזה שום דבר. ומאחל להם בהצלחה. אוקיי. I wonder, באמת, איך אדם שיש לו הרבה יותר ניסיון עם Total War, מתייחס לדברים האלה, איך... זה מעניין גם אותי. אני סכן לדעת למשל אם יש את כל הקטע של חפצים קסומיים והדברים האלה, הפיתוח דבות, אם הוא קיים גם בדברים אחרים, ב-Total War אחרים. שמע לי קיומי. עוד משהו שמעניין, זה העניין הזה. בפן האסטרטגי, וזה אחד הדברים האהובים עליי, אפשר לבנות, אני נורא אוהב לבנות, אז אפשר לבנות. והנה למשל אלטדורף, בירת האימפריה, העולם מחולק לפרובינציות, זה הצבעים המצחקים שאתה רואה עליהם פעם בצד. כן. וכל האדום שייך לי, אבל זה כמה פרובינציות. זו למשל הפרובינציה טאבלחלנד, וזאתי הרייקלנד, שזאתי הפרובינציה העיקרית של האימפריה. והנה, הפרובינציה הזאת מורכבת מארבע ערים. אלטדורף, הלמגארט, איינהארט וגרונבורג. דרך אגב, הכל נורא גרמני באימפריה. האימפריה היא... כן? אני לא שמתי לב. הכל, כן, כן. קארל פרנץ, קיסר? קארל פרנץ? לא. קארל פרנץ, היא בגרונבורג ובאלטדורף. יש פה אמירה, אתה חושב שגרמנים הם בני אדם וכל השאר, כל שאר הגזעים? חסרי תרבות מנובלים. לא, האמת שהגמדים יש להם הרבה יותר טוב. אבל הנקודה היא שכזאת, כל אחת מהערים אתה יכול לבנות בדברים. אוקיי. סלוטים, יש שלושה סלוטים לבנות. אתה רואה פה למשל שני סלוטים פתוחים. כן. בהלגמארט. ויש את הבניין הראשי שהוא בעצם עד כמה הסטלמנט מפותח. אוקיי. הסטלמנט הקטנים יכולים להגיע עד 3. הסטלמנט המרכזי של כל פרובינציה יכול להגיע עד 5. וזה גם שווה להלאה, בגלל שכמו שראית מקודם, בניינים משפיעים על טכנולוגיה בשביל בני אדם, אבל הרבה יותר חשוב, בניינים משפיעים על איזה סוגי יחידות אתה יכול לגייס. רוב מה שראית מקודם אצלי היה די פושטים בעצם. יחידות די בסיסיות, וזה בגלל שלא היה לי הרבה בניינים מהרמה של 4-5, כאלה שמאפשרים לבנות דברים רציניים. למשל, אתה יכול לראות כאן איזה יחידות, למשל, הבניין הזה מאפשר לגייס. הבארקס, גרייט סורדס, הד גאנרס וזה. כן. והנה קטע שאני אוהב במשחק, למשל, לא חכם לבנות את הרלי פילד באלטדורף. הוא תופס סלוט, אחד מהסלוטים של אלטדורף, אבל הוא מגיע רק עד 3. אין יותר ממנו בכל מקרה. אז באותה מידה כבר הייתי יכול לבנות אותו במקום שבכל מקרה מגיע רק עד 3. כן. כאן הרבה יותר חכם לבנות משהו כמו, למשל, הגאנסמית. שמתחיל ב-3, מתפתח ל-4, ואז ל-5, ומאפשר את ההלבלאסטר וולי גן. נשמע קסום, אני רוצה אותו. אני רוצה אותו גם, אני לא יודע מה זה עושה. סטים טנק, כמובן שאני רוצה סטים טנק. עד לאיזה, כלומר, נכון לעכשיו, הדבר הזה מאוד מזכיר את טולקין. גם מבחינת הגזעים והעולם כמובן. וזה, והכל נורא גרמני.
אוקיי, אבל מה זה, כלומר, אתה מגיע לרמה טכנולוגית של המאה ה-20 מתישהו? לא, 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 אתה רק רמות טכנולוגיות שתואמות למבוסס של וורהמר. למה, לביניים? כן, ספציפית של וורהמר, שזה רנסנס. רנסנס. כן, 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 יש תותחים וזה, לגמדים יש אפילו גיירוקופטרס. וואלה. למשל, כן, שמפציצים איתם. אז מה זה הטנק, נגיד? הטנק הוא טנק, הטנק הוא סטים טנק, הוא באמת סטים, התותחים הם באמת תותחים. כן. הם לא מדהימים, יש להם זמני טעינה מאוד ארוכים למשל, אבל אתה יודע מה, בוא נסתכל דוגמה על האורקים, כדוגמה לחלופה אחרת לגמרי. האורקים משחקים שונה לגמרי. האורקים הם לא מתבצרים אם אפשר, הם כובשים אזורים, אבל הם לא מחזיקים בהם. אתה רואה את העיר הזאת עולה באש? מחבל, כן. כי האורקים פשטו עליה. כן, ברק ור. הנה מלך הגמדים דרך אגב. אוי. ניסה על ידי ארבעה גמדים, ומולו ה-Book of Grudges, ספר התינה, שבה הם שורים את כל התינות. וזה אגב הדרך שבה גמדים מקבלים קווסטים. כשמישהו עושה משהו לא טוב לגמד, מופיע ספר התינה, זה ממש מגניב, ואז צריך לענות על התינה הזאת. ואם אתה לא עונה עליה, הגמדים נעשים כועסים יותר. ככל שעובר יותר זמן שאתה לא עונה עליה, הם מאבדים סבלנות איתך. ויש מדד למעלה, שפה אנחנו לא רואים, כי הוא קיים רק אצל הגמדים. מדד הסובלנות שלהם. ואתה צריך לספק אותם, אז אתה צריך לסגור כמה שיותר מהגראג'ז. וזה מגניב לגמרי, זה ממש מגניב. זה מעודד אותך לעשות דברים מסוימים, שזה אחלה באחלה. בקיצור, אורקים הם פושטים. אורקים מסתובבים ובוזזים ערים, הם בדרך כלל לא ככה מתיישבים בהם. הנה למשל כמה צבאות אורקים פה. אני לא רואה מה יש אצלם, כי אין לי אף אחד מספיק קרוב כדי לראות. אבל אתה רואה שהם דורכים על האדמה ובועטים. אני שם לב לזה, כן. אני לא ככה מבין מה... למה יש לנו... מה הדמויות הגדולות האלה אומרות בעצם? זה מייצג צבא. זה פשוט מייצג אבן. כן. אוקיי. למשל, בוא נראה, גורני, תורגרים, אני לא יודע תורגרים גראג'בר, אני לא יודע איזה יחידות יש לו, אבל אני יודע שיש לו 10. גראג'בר. אני יודע שיש לו 10. אלה אגב, אלה לא ימייצגים צבא, אתה רואה, אין להם את הבאנר הענק מעליהם והם קטנים יותר. אוקיי. אלה גיבורים. הבנתי אותך. זה גיבור אנושי. הנס וון קורדן, הוא ווריור פריסט. גיבורים הם יש להם קלאסס, כמו משחק התפקדים וזה. וזה גיבור אנמי גובלין ביג בוס. סקאפאג דה בקסטאבר. הגובלינים והאורקים הם מאותו צבא? כן, הם פשוט נקראים הגרין סקינס ביחד. הבנתי. מה שרציתי להגיד לגבי הטכנולוגיה שלהם, אין להם טכנולוגיה, כן? אבל יש להם אלימות ללא סוף. למשל, במקום קטפולטות, הגרין סקינס לוקחים גובלין. נותנים לו כנפיים קטנות מאור, שמים אותו על גבי רוגטקה ושולחים אותו באוויר, והוא מנסה לכוון את עצמו לתוך קבוצה של אנשים ומתרסק לתוכם. זה נקרא, זה אדיר, זה נקרא דום פלייר, גובלין דום פלייר, וזה ממש מסוכן. כמו קטפולטה מסוכן. זה אגב הכל כמובן במקום ממשחק המיניאטורות המקורי של וורהמר. כמובן. היית עושה את זה במשחק המיניאטורות? היית באמת זורק גובלינים קטנים על הצבא? לא, לא, אבל היית צובע אותם לפני כן. אוקיי. הקטע עם גיבורים. גיבורים מעצבנים אותי במשחק הזה. דבר ראשון, כי בהתחלה לא ידעתי שהם קיימים. עד נגיד איזה תור חמישי-שישי של ה... אתה יודע, בוא נעביר תור, תראו מה קורה. אוקיי. יש לי damaged building שזה יש לתקן בו. אם פה דיברנו על זה. הנה פרובינציה מאוד קטנה, יש בה רק שתי ערים. אבל אחת מהן לא שייכת לי. אוקיי. מונפורט שייכת לי, אבל קאסל ברונט לא שייכת לי. היא שייכת בסטון. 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 היא שייכת לבסטון. אוקיי, בוא נהרוג את בסטון וניקח אותה דירה. אז זהו שברטוניה, שזה הצרפתים, אני לא במלחמה איתם כרגע ואני לא רוצה להיכנס למלחמה. אבל משהו חשוב לגבי פרובינציה שהיא לא שייכת לי לגמרי, אין לה את הדבר הזה בצד שמאל שאתה רואה כאן. אי אפשר לתת לה פקודות פרובינציאליות, שזה מאוד חשוב. למשל, לתת הפקודה, חבר'ה, תנו לי עוד כסף. לדוגמה. לדוגמה. שזה מה זה חשוב. או, חבר'ה, שמרו על השקט. לארח פסטאג, שזה מסיבה גדולה. פאבליק אורדר עולה. פאבליק אורדר זה נורא חשוב. אם אנשים... כי אחרת, יהיו לך מאומות, האפקיפ עולה של דברים, הטקסס יורד, ומורדים צצים. ואת כבר ראית מקודם, זה משחק של שחיקה. אתה מאבד יחידות, נשחקות לך יחידות, והדבר האחרון שצריך זה שצבאות צצים משום מקום, עולים עליך כשאתה לא רוצה, מחבלים לך את כל התכנון, ואז אתה צריך תורות, ואני קוראים תורות לשרוף, עד שאתה יכול לגייס כוחות שוב פעם, כי לוקח כמה תורות לגייס צבא גדול. כי אתה יכול לגייס נגיד רק 2-3 בכל תור. אז הפן האסטרטגי הוא בעצם סוג של סיביליזיישן?
בערך מבוסס תורות עם, עם ניהול, עם, עם, עם קצת מיקרו ניהול של ערים ו, כן. ושיטה של צבאות, ואז ברגע שאתה מתנגש עם צבא אחר, זה הופך ל-real time strategy. עכשיו, כאן, למרבה התדהמה, הוא פושט על עיר שלי שיש בה רק את, את המילישיה המקומית, לא שום דבר אחר, והטמבל הזה החליט לפלוש עליי עם בערך שום דבר, ואתה רואה שהמצב מאוד לטובתי. אוקיי. אני אעשה את הכלל... אבל יש לך נשרפת. אני, כן, כן, כי מצבה לא שעוס. אבל אני אעשה את הקרב כאילו אוטוריזון. אוקיי. דיסייסיב ויקטורי, הצלחתי איזה יופי. יפה מאוד. והוא מת, וגם קיבלת לוט. ייי, לוט זה תמיד. ואתה גם יכול להחליט מה לעשות איתם, אתה יכול to pardon the captives, לקבל כסף, או execute captives, לעלות leadership. אם הם שייכים אגב לגזע שלך, אלה לא, אלה מעל מתים. אבל אם הם שייכים לגזע שלך, אתה יכול גם לספח אותם לצבא שלך. אוקיי. רגע, אז מה עשית? לא שמתי לב, הוא ברח. הרגתי אותם. וכן, הוא ברח בגלל ש... בגלל שזה אפשרי, אין שום סיבה שלא, בגדול. אוקיי. אפשר פעם אחת בתור לברוח מקרב. גם אם הפסדת בקרב, אתה יכול אחר כך עוד להמשיך לזוז. רק אם מישהו... וון קרסטיין sends his minions to threaten and parley? כן, וון קרסטיין זה... בדיוק דיברנו על זה, בריטוניה, אז בתוך בריטוניה יש על מתים. בריטונים עצמם הם חמודים ואנחנו אוהבים אותם, אבל יש להם את מוסליון, האמת. ומה שאתה רואה עכשיו זה מסך הדיפלומטיה. וואו. וכן, הוא נראה כמו מאוד מורכב, אבל רוב מה שמסביב לא מעניין אותי בכלל. פשוט לא חמנה את התחת. הוא רוצה פיס טריטי, ובתמורה לכך שאני אשלם לו 110. אני לא... I scoff at you! נושא ונותן עם אלמתים. לגמרי. אני מסרב בכל טוב. הסיבה העיקרית שיש מרד, כמובן שיש מרד. יופי. קונפדריישן, הגמדים סיפחו לתוכם אומה גמדית נוספת. זו הדרך התרבותית לעשות את זה. אתה יכול לכבוש אומות אחרות, אבל הדרך התרבותית זה ככה. אתם עושים אנשלוסים. קיבלתי סטאפ, פולוור גיינד. אתה רואה, למי אכפת? אמבושן, בסדר, אוקיי, פולוור. אני לא אעשה איתו כלום. הוא יגיע לאיפה שיגיע ואיזה יופי. אבל זה... באמת חבל. עכשיו, זה לא שלא במשחק הזה אין דברים קטנים מעניינים. יש הרבה דברים קטנים מעניינים, אבל... כאילו, אבל כמכניקות שונות, לא כבונוסים זהירים לאותם דברים. סתם דוגמה. האלמתים מיוחדים בכך, בין היתר מיוחדים בכך שהצבא שלהם לא סובל ממורל ודברים שכאלה, והם יכולים לגייס צבא בכל מקום, כי הם מקימים אלמתים בכל מקום, אבל גם יש להם מה שנקרא קורפשן, ומפייריק קורפשן. אוקיי. כשנמצאים באזור הוא נעשה קצת כמו הבלייט בוורקראפט, או זה של הזרגס בסטארקראפט. הזה של הזרג, כן. זה נעשה מלוכלך ואפל וטמא. אוקיי. והם מקבלים שם בונוסים, ואחרים מקבלים שם שחיקה. מנורא. זאת אומרת, אם אני עכשיו אשלח לדוגמה את קארל פרנץ, דרך האזור, אם אני אוציא אותו מהעיר, לא חשוב לאן, העיר הזאת מוקפת פשוט מסביב בקורפשן. כן, זה נורא. והם יתחילו להיפצע. איזה נורא. אוקיי. כלומר, אתה מעדיף לא לתת לאלמתים, ברגע שאלמתים נכנסים לאזור חדש, צריך להתחיל לחשוב. אני צריך להקפיד, כן, כן, וזה גם אומר שאי אפשר סתם להתקדם פנימה תורך את תורך את תור. אתה צריך תמיד לבסס את עצמך מחדש, צריך להיות זהיר, לא מה שאני עושה עכשיו, שזה להתנפל על טירת האב של האלמתים, קאסל דרקנרוף, עם קארל פרנץ וכל חייליו, שאותם אני שולח עכשיו לכאן כדי להתקיף, כן, אני חושב שזה מצחיק. אוקיי, זה משהו מעניין, טיפה לא לטובתך. תשמע, בעיקרון אידיאלית, עכשיו מקימים סיג', בונים סיג' טאוורס, שזה איזשהו מנגנון מאחורי זה שהוא לא נורא מעניין, או ריטריט, תמיד אפשר לעשות ריט ברייק סיג' ללכת, או, להתחיל ללחם, בוא נראה מה קורה. בזמן מסך הטעינה. כן, עשיתי טעות כמובן, שלחתי אותך אליי כשהם עדיין לא לגמרי בריאים, אבל למי אכפת, זה בסדר. טעות שמתחילים. אני רואה שאין פה איזושהי עלילה קנונית למשחק. לא. כן, זה הכל פשוט סט של... לכל עם, כשאתה מתחיל איתו, הוא נותן לך סדרה של קווסטים ספציפית עבורו. אוקיי. שיכול להיות משהו כמו, האורקים כבשו את ככה וככה, קח את זה מחדש בשם הגמדים, שזה סבבה, וזה תמיד יהיה אותו דבר כשאתה מתחיל עם הגמדים. אוקיי. אבל אחרי זה 20-30... זה סוג של טוטוריאל. זה לא בדיוק, הטוטוריאל הוא ממש טוטוריאל. אוקיי. אבל אחרי 30 תורות זה כבר, אתה לגמרי חופשי לעשות מה שאתה רוצה, תחת הקווסט הראשי תכבוש 40 פרובינציות, ניצחת, משהו כזה. אוקיי. קצת קומפסיב, יש כל מיני דרכים מנצח, אבל בגדול זה טוטל וור, והמטרה שלך היא לכבוש אחרים עד שהם מתים.
יש משהו שתמיד קורה בתור יותר מאוחר, וזה שכוחות התוהו מתחילים לפלוש. שאותם אפשר לשחק אם קנית את ה-DLC. היה זה דיבור גדול, כי זה מגיע עם המשחק, אבל כאילו כוחות התוהו כאן, אבל אפשר לשחק אותם רק אם אתה קונה את ה-DLC. כן, כן. בכל מקרה הם מגניבים, כי הם משחקים אחרת לגמרי, שלא כמו האורקים, אין להם, לא רק שאין להם ערים, והם לא יכולים להשתלט על ערים, זה בלתי אפשרי לחלוטין, הם תמיד on the move. וכוחות התוהו, יש להם סוג מסוים מיוחד משלהם של קורפשן, נפרד מהקורפשן של האלמתים, וכל הכוחות אלפלים ודברים שכאלה, וזה ממש נחמד. מה שאתה רואה כאן דרך אגב, זה שהעובדה שהטירה מבוצרת ואני מתקיף אותה, אומר שאני נלחם נגד טירה מבוצרת. כן, נשמע כאילו אתה... זה ממש מגניב, תראה איך היא נראית, תראה איך את זה. הם ממש, הערפדים האלה אוהבים לבנות באופן מאוד גותי ערפדי. קצת ערפדים. והעיר בפנים וכן הלאה, וזה ממש מגניב, אבל למרבה הצער, אני כמעט אף פעם לא רואה את זה, כי אני תמיד עושה סיג' עד שאני שובר את המקום, ואז הם מתקיפים אותי. הבנתי אותך. לא קורה בעיר, אז זאת בעיה. אוקיי. עכשיו יש לך ארטילריה? כן, אפילו שני ארטילריה. אתה יכול לתקוף את העיר ישר? כן, ישר את הגייטהאוס עצמו. אז יאללה, בוא נע. את הגייטהאוס, רצית פשוט לתקוף את העיר. אני רואה בניינים מאחורה, אני רוצה לראות אותם דרך הסיף. אנחנו בואו, אתה יודע מה, בואו נתחיל לקרב. יאללה. בסדר גמור. כבר התחילו להפגיז עליי הנבלים, והם יתקיפו את הגייטהאוס. בואו נתחיל לקדם את אנשינו. אפשר לכבוש את המגדלים דרך אגב. ואז לבבה, לתקוף את העיר מהמגדלים. כן, אפשר כאילו לעלות על החומות. כמו שאתה רואה, הם מפגיזים אותי, אני מפגיז אותם, שמחה וססון לכולם. אושר. הם לא בנו מוט. מי בנה עיר בלי מוט? מה? ראו לציין שקארל פרנץ, קיסרנו הדגול, כמו שאתה רואה, אין לו איזה כוחות מיוחדים קוסמים וכן הלאה, כי רק לקוסמים יש את זה, והאמת שזה די נדיר. זאת אומרת, מקודם כשראית שהתחלנו עם שני קוסמים, זה לא בדרך כלל מה שקורה. וואלה. זה די נדיר להצליח להשיג שניים בבת אחת. לא ברור לי מה הם סורקים, אבל זה לא נראה נעים. ויש להם יחידות מעופפות איומות ונוראות וכל דברים שכאלה. למשל, יש להם יחידות שעושות בכוונה בעיקר פחד, הן בעיקר מעוררות אימה. אוקיי, זה מוריד מורל או שזה עושה? זה מוריד מורל, זה פשוט מוריד מורל, מאוד חשוב שיהיה באזור מישהו שעומד עמיד בפני מורל, דברים שכאלה. כן. אחד מהדברים שמציקים לי במשחק, שוב פעם, יש כאן בעיקר את היחידות הידי בסיסיות. ולוקח מלא זמן עד שאתה מגיע ליחידות המגניבות, כי אתה צריך, אתה צריך לכבוש פרובינציה, אתה צריך לפתח אותה על דרגה 4-5, אתה צריך לבנות את הבניינים, אתה צריך לגייס את היחידות, צריך שיהיה לך כסף וכל זה, זה לוקח המון זמן, וזה אומר שאתה... מה האורך של, של גיימפליי שכזה, כלומר, מהתחלה עד הסוף, אתה יודע? משחק של סיב. אוקיי. בערך משחק של סיב. אוקיי, אגב, פה אתה רואה למעלה שיש שעון שרץ אחורה? כן. יש טקו עם עברה שעה. שעה זה המקסימום זמן שהם מרשים. אוקיי, מעניין. הנה, אנשיי, תעלו על הקיר! Fort the wall! יס, יש להם סולמות? הם יוצרים סולמות ועולים עליהם. יוצרים סולמות מעצמם, אוקיי. כן. אבל סייסאי, סוסאי, אני אקח אותם לעבר הגייטהאוס שהולך וקורס. והנה פושטים עלינו מלמעלה. שלום! הפלבץ. רק לזה חיכיתי עם הקשתים שלי. פשוט הולכים לקטוף אותם מהשמיים, זה נראה. הם הולכים לקטוף לנו את הצורה של אמא שלנו. אוי, הם נוחתים ועושים כזה. הם עושים מאוד שמח. עוברים, להסתער! יאללה, תרוס את זה. תרוס את השאר. כמובן שהם הולכים מיד על הקטפולטות שלי ולא השארתי אף אחד לשמור עליהן, אז חבל. אז אולי השאר לא יארס בסוף בעצם. אולי בעצם זה לא יקרה, כן. טוב, תתקוף את ה... כל הקטפולטה תתקוף את הזה השני, אז... אני אומר, מתי לעלות למעלה? כן, לפחות עכשיו, אין לך פל... כי הם כולם מאחורה, כי הם כולם מאחורה. כן, בדיוק. אתה אומר, אולי בעצם ייקח את הקטפולטה. בוא נסתכל על הצד החיובי, בוא נסתכל על הצד החיובי. דרך אגב, ככה נראה פל בט. אלה מדירים. כן, אה? אז נחמד. כן. ואתה תוהה למה אנשי יברחו. כן. הנה כבר יצאו לי בוא, קרייבנס, יור ווריורס, פלי. דיין. לא, אבל הם כל כך קרובים לטירה, ייי, זה סולמות. חבר'ה, לשבור את הגייטהאוס בבקשה. כן, בואו, תדקימו סולמות ותעלו למעלה, ישר לתוך הקריפט גולס. כן, או, קסום. הנה. בגלל שהם עולים אחד אחד, הם פחות או יותר עומדים לפתוח לנו את הצורה. ממש. זאת אחת הסיבות שאתה גם שולח מלא קבוצות כדי שיעלו מכל עבר. חבר'ה, לעלות למעלה, רבותיי, אמרתי לכם, אתה בפחד. אני בוגר שר הטבוע, אני יודע. כן, בדיוק. התחלתי לדבר מקודם על יחידות גיבורים.
עכשיו, גיבורים יכולים להצטרף לקרב, כמו שהיה קוסם מקודם, וכמו הבחור הזה, אדוורץ פכשבאכר, שהוא מוקף מאוד על ידי כוחות הרשע כרקע. כן, זה הרושם שמתקבל, כן. אבל גיבור, מחזיק מעמד יפה בינתיים. יפה לו. גיבורים יכולים פשוט להתקרב. The enemy gates are destroyed! ייי! They're down, the enemy gates is down. יאללה, להתקיף! סוסאי, לפלוש! אני פשוט אומר להם להיכנס פנימה, והם ייכנסו במה שהם ייכנסו. הם יודעים לבד. כן, אוקיי. הם לא כך יודעים לבד, הם לא גאונים גדולים. טוב, שמע, חייב. קארל פרנס, אחריהם בבקשה. קיסר, מה קרה איתך? בוא נגיד שהמוות שלך הוא לא ודאי בדיוק כמו שחשבתי. היינו ב-50-50 בהתחלה. זאת אומרת, אני מסגיר לך, אז הוא אמר, על ההתחלה הוא הראה חצי צהוב, חצי אדום. ובגדול זה מדד נחמד, זה לא מדד לא נחמד. אוקיי. אנשיי הצליחו למשל לטפס למעלה. נכון, כן, בהחלט. ציפיתי שהם ימותו במוניהם והם מתו בפחות במוניהם. כי הקריפטגולס משום מה עומדים כאן במין התבצרות כזאת, במקום להתקיף אותי עד שאני אראות גמולה. הם פשוט כאילו חיכו, אמרו, אוקיי, אתם מוכנים? אתם מוכנים? בוא נסתכל על מה שקורה כאן בשער, הם כמובן סוחים עליי, כן. פשוט צריך כדור גדול, פשוט לגלגל אותו עליך, וזהו. קארל פרנס אבל מתקרב כדי לפחות לרסן קצת את הבעלתה שלהם. כן. ויש לו את היכולת Crown of Command. בוא נפעיל אותה. הלאה, נשמע כמו דבר נכון לעשות בזמן נכון. It's unbreakable. Tactic to enable targeting. יאללה. קומנד! אני לא בטוח מה זה עושה, אבל זה אמור להיות מדהים, לא? לא יודע. Unbreakable. אני לא יודע מה זה אומר Unbreakable. בדיוק, כדי שאי אפשר לשבור את ה... כנראה שאי אפשר לשבור. הנה דרך אגב, כמובן, כמו שאתה יכול לזהות את הבאנר, יחידת בוסית של אויב. כן. איפה אתה? לא רואה אותך. יחידת בוס של אויב. יחידת בוס. הוא טוען שזה יחידה שלמה, אולי אני לא מצליח לסגר עליה? בכל מקרה, אנחנו עדיין תקועים בשער כמו שקשה לי להסביר. ודווקא החבר'ה שלו על החומה עושים עבודה מאוד יפה. לגמרי, אבל אתה לא רוצה להגיד להשתלט על אחד מהמגדלים עכשיו? ננסה. קודם כל אני רוצה לפוסס עצמי שם. הבנתי אותך. שאגב, תדע לך, פה מאחורה. וואו. יפה לו, אה? כן, אה? יפה. תראה איזה שדה קטל הוא עשה שם. לגמרי. וואו. אני חושב אגב שהקטפולטות שהם שולחים עלינו זה ריבועים כחולים. ונראה לי שזה פשוט כאילו, בגלל שהגרפיקה שזה חסרה. אני חושב שזה ריבועים כחולים של גרפיקה חסרה. אוקיי. הנה, זה כבר שייך לאימפריה. הפורט טאוור הזה שייך לנו ואנחנו מגישים כמו גיבורים. הבעיה שלי עם יחידות גיבורים היא לא בזמן קרב, שאז הם מגניבים ונחמד, ואתה יכול לתת להם יכולות מיוחדות משלהם, ולפי המקצוע הם עושים דברים שונים וזה סבבה. הבעיה שלי היא שא' נורא קשה לגייס אותם, כי כמו יחידות אחרות, אתה צריך בניינים רציניים בדרגות גבוהות, שלוקח המון זמן לבנות אותם וכן הלאה וכן הלאה, ואז להשקיע בהם מלא כסף. גם אם הם מתים, הם חוזרים אחרי כמה תורות, לפחות זה, אבל יש להם המון יכולות ייחודיות לגמרי בקרב. אגב, בואו נשים את זה על פסט פורוד, למה אני לא לחוץ. קדימה, רבותיי, קדימה, תלחמו, תראו להם מה זה. כל היחידה שלך נלחמות אגב? אין לך כאלה שברחו? יש מצב מאוד סביר שכן, אני לא מקפיד, אני לא כך שם לב. וואו, רגע, אני חושב שגיבורנו... מה? לא. איפה גיבורנו? The unit has been wiped out. כן, גיבורנו ברח, כך נראה. ברח? זה הרושם שאני מקבל. אך, איזה גיבור. איזה גיבור. גיבורים אמיתיים מלחמים כדי להילחם יום נוסף וכן הלאה. בדיוק. טוב, אני פשוט שולח את כולם פנימה, שפשוט ייכנסו פנימה אם אפשר. עדיף לברוח גיבור מלמוד גיבור. זה אמת, אמת לאמיתה. אמת. אגב, המטרה הסופית היא פשוט להחזיק בשטח הזה. בגלל זה מסומן ככה. כן. זה הוויקטורי פוינט. הפלאזה המרכזית. לא נראה נורא, זה גם נחמד, כי זה אומר שאני לא באמת חייב, אתה יודע, לכבוש את השער. כן, או להעיר והכל. אם אני מצליח לעקוף, להתגנב, להגיע פנימה, מחזיק במרכז, איזה יופי לי הגיבור. יאללה בלגן. לא משום סיכוי שזה קורה, תראה מה קורה כאן. לא משנה, תראה איזה יופי אתה, או רוצח לנו את הצורה. כן, כי אלה נראים כאילו הם בורחים מכאן כל עוד רוחם במה. וגם אלה נראים כאילו הם בורחים מכאן כל עוד רוחם במה. הבעיה של גיבורים זה שיש דברים שרק הם יכולים לעשות במפה הטקטית. למשל, הם יכולים להתנקש בגיבורי אויב. הם יכולים להתנקש במפקדי אויב, מפקדי צבא. הם יכולים ל... מה לעשות? Close defeat. A dear thing, but the enemy superior tactics have brought you low your army. Superior tactics. טוב, זה נראה לי כמו נקודה טובה לסיים את העסק. אני מסכים. אבל האם יש לך משהו להגיד, עידן?
וואו, זה מרגיש שאת מאיים בתור מישהו שלא... אני, אז הנה, הבטחתי בהתחלה שאני אגיד משהו לטוטוריאל. אוקיי. הטוטוריאל ממש נחמד. אוקיי. הטוטוריאל מרגיע, שקט, סבבה, יש רק בעיה אחת איתו, שאגב, אני חושב שדיברו עליה גם בשורפים משחקים, או שאולי... או שאולי זה היה בקו-אופשנל פודקאסט. מישהו ציין שבאיזשהו שלב בטוטוריאל, אומרים לך, טוטוריאל של בני האדם, אני חושב שיש טוטוריאל רק לבני האדם, אומרים לך, אוקיי, תכבוש את העיר הזאת, תראה, עכשיו ללמד אותך איך עושים סיג' ואתה עושה סיג' ואתה בטוח שעכשיו הכל יהיה בסדר, ואז מגיע יחידה משום מקום, כי זה מחוץ לפוגופו שלך, צבא עולה עליך, חזק לך פי שבע, מוחק אותך מפני האדמה, ואז הטוטוריאל פשוט לא אומר יותר כלום. השלב הזה והלאה. זה This is XCOM בעצם. זה מאוד מוזר, אבל עד הנקודה הזאת, הטוטוריאל מסביר לך מה ומי ומו, חוץ, אתה יודע, מה המספרים אומרים. בסדר. זה לא כל כך מבהיל. אוקיי. ואני מצאתי את עצמי נהנה מזה לא מעט. אני לא מצא את עצמי חוזר למשחק הזה עוד הרבה, אבל במינימום זה כיף לנסות כל אחד מהגזעים. הם מרגישים שונה. זה בטוח. אוקיי. טוב, חברים, תודה שהייתם איתנו עד כה. אם בא לכם, גם כן שיהיה לכם את המשחק הזה ואתם רוצים לנסות את מזלכם בו או את כישרונותיכם בו, יש לנו עותק של המשחק לחלק לזוכה מאושר בחיי. אז אם אתם תלכו... מאיפה יש לנו את העותק הזה? עידן. מתנת הד ארצי. הד ארצי נתנו לנו עותק כדי שנוכל לחלק לכם. הם מאוד נחמדים לאחרונה. בכלל. סבבה. באמת סבבה. אז אם אתם רוצים לזכות בעותק הזה, פשוט גשו לדף שבו מפורסם, כלומר גשו לפוסט שבו מפורסם הווידאו הזה, אצלנו בבלוג, בגיימפד.co.il. תגיבו שם, תכתבו, היי, בלה בלה, קוראים לי בלה בלה, ואני רוצה גם את לזכות משחק. אני גם רוצה את הבלה בלה. כן, אם אתם לא כותבים בלה בלה בלה, עבוד לכם. בדיוק, אתם לא תוכלו לזכות, לצערנו, אבל אתם יכולים, כן, תכתבו, ואנחנו נגריל בין כל האנשים שכתבו, זוכה מאושר, או זוכה מאושרת, או זוכה מאושר, אנחנו לגמרי לא שופטים, מה שבא לכם, וזהו בעצם, מקווים שנהנתם. הרנת, נהנת? אני נהניתי, אני חושב שזה אחלה משחק. אני לא יודע אם הייתי קונה אותו במחיר המלא, אבל זה בגלל שאני מה זה קמצן, ואני קונה משחקים כמעט תמיד אך ורק כשהם 5 פאונד ומטה בסטים. אני מאוד שמח שהייתה הזדמנות לשחק אותו, אני חושב שזה אחלה, ואני בוודאי אקנה את ה-DLC'ים כשהם יהיו בהנחה, כי אני רוצה, כי מבחינתי כחובב רוהמר זה כיף לראות העולם הזה מזוויות שונות, והוא מדובב נחמד, אתה לא שומע את זה, אבל הוא מדובב נחמד, וזה נחמד, אני נהנה בזה בגדול. סבבה. זה הכל. יופי. מעולה, תודה רבה שהייתם איתנו. אני חושב שאני אצלם אותנו. תודה, תודה טוב לכם. ביי ביי.